חושבים שגם זה החום שעשה אותם ככה וכאן פתחנו שולחן מצפון תל אביב עד רמאללה יואו איך שבא לי לרקוד לחזור לעבוד להרים עם כולם כל הלילה ואש זה ממש מתבקש תפסיקי לחשוב על זה הלאה בוא כל בית ישראל חזק מתפלל זה כתוב וזה בא מלמעלה וכאן האזרח הקטן מחכה למשיח בלילה מחכים שיבוא, שיביא לנו אור כמו סיפור תנכי שסיפרתי לבני הבכור מחפשים, מחפשים, אנשים, אנשים עד ביחד נצליח להיות חזקים China.